הוקפצתי מיידית לבסיס. הלכתי להילחם בעזה, חברתי להנדסה קרבית, וכאחרי חודש וחצי נפצעתי. כן, אני מקבל הכרה, זה משהו שגם נראה לעין. אחרי הפציעה כמובן יש הרבה דרכים להתמודד. הדרך שלי להתמודד זה עם צחוק והומור. אז כל פעם שחברים היו מגיעים ושואלים איך הרגל, אני אומר, אתה יודע, הרגל אחת בקבר. כל מיני אמירות כאלה, וזה נתן להם ביטחון גם לראות את המצב הזה כצחוק וכבדיחה. כי זה לא באמת ישנה משהו. אני אשאר אותו בן אדם. מבחינת החברים והחברה והמשפחה, זה לא מהווה בעיה. הם רואים אותי את אותו דוד שהיה לפני הפציעה, והחברה היא חברה מדהימה. כאילו, אנשים עוצרים אותי באמצע הרחוב כדי להודות לי על מה שעשיתי, וזה באמת מחמם את הלב לראות את העם שלנו ככה. הדברים שהשתנו אצלי הם ניכרים, בין אם זה אורח החיים, בין אם זה ההסתגלות שלי למצבים מסוימים, אבל המצב רוח לא השתנה. החברים והמשפחה שתומכים איתי לאורך כל הדרך, השתנו דברים פה ושם, אבל זה לא משהו שיעצור אותי.